מההתחלה. אקשן. את היית הראשונה, את נתת לי את כוח ואת התקווה. שאת זונה גדולה, זונה קטנה, זונה גדולה, זונה קטנה, זונה גדולה, זונה בינונית. הסתובבתי איתך ברחוב, הרגשתי מלך העולם. אנשים הסתכלו והייתי כמו בן אדם, והרגשתי מושלם. והרגשתי מושלם, ולא ידעתי שהם מסתכלים עלייך בגלל שאותך הם זינו. 90% באוכלוסייה של באר שבע לך מצצו. שפות, הפרות, חום בפנים, שפות, חזרזל סוטי. הזונה גדולה, זונה קטנה, זונה גדולה, זונה גדולה, זונה בינונית, זונה אצלאית, זונה בינונית, זונה אצלאית. אנחנו להורים, הרבט להם במצעים. את זונה, זונה גדולה, זונה קטנה, זונה גדולה, זונה ענקית, מפלצתית. רותם, תודה. תתן לו, תתן את רותם. רותם תודה בזה גם, וזהו. חנוך הדרך, אור נרות. מה שאמרו בבית הקודם, 90%, תנו לך את הפות. מה עושים? וגם הרבנתי במצעים. ואת זונה, אין לי איפה לישון. ואת זונה, בעיתון. ואת זונה, איפה לישון. ואת זונה גדולה. אין לי איפה לישון. אין לי איפה לישון. לא ידעתי שיש דברים כאלה במציאות. חשבתי יש רק בסרטים, בפורנוגרפיה וכזה דברים. בן אדם שקונה לה סוכריה על מקל, יכול לצפות לזיון היום בליל. נסענו לברצלונה לטיול רומנטי, ושם גיליתי שאת זונה, זונה גדולה, זונה קטנה. ועכשיו לקטע הרב, מעבר חד. יואו, את כזאת זונה, ובת זונה, תקשירי אמא שלך, אני פותח אותך, ונשק לך את המנוש. לא אכפת לי מכלום, אני אמנם, כן, אני טוחן, כן, אני בצבא, ואני חייל, ואני יכול לתקוע בך כדור, 5.55, גם לא נזיין אותך, חניה ג' הוא מאחוריך, כמובן, תלם אותו, כן, טוב, זינו אותך, כל עפולה, באר שבע, כל חבל הר שומרון, כולם, אין התנחלות בארץ שלא זינו אותך. כולם. גדולה. אלה יוחנן וג'ו, אחריהם הדג נחש.